אז היי חברים, מה קורה? זה סרטון ראשון שלנו ברובלוקס. אז אני הולכת להכיר לכם משחק שאני מאוד אוהבת היום. אולי נגלה כמה הפתעות. אז אנחנו הולכים גם להיכנס אליו, אבל קודם כל המשתמש שלי זה מה שכתוב כאן למעלה, מתחת להום. אתם מוזמנים להסתכל. כתוב לוב. אז כן, זה המשתמש שלי. משתמש מאוד חמוד אם תשאלו אותי. הנה אני מדגישה לכם אותו. אוקיי, אבל זה לא מה שאתם צריכים לחפש כדי לשים אותי בחברים שלכם, אתם צריכים לחפש את זה. את ויולט 44 שכתוב מתחת ללוב, שאני אדגיש לכם את זה גם. אוקיי, לא וטוב נעשה חץ. תסתכלו על הויולט 44 הזה בלי הג'ימל בהתחלה, ותרשמו את זה בחברות ברובלוקס, אני אשמח להציע לכם. ומי שיכתוב בתיאור כאן, מה שסימנתי מקודם, שהוא הציע לי חברות בעקבות הסרטון, אז אני באמת אאשר לו. אוקיי, נכנסנו לברוקהבן, שזה משחק שאני מאוד אוהבת. זה הסקין שלי, קצת פחות מפותח. אבל אנחנו הולכים לעצב סקין במיוחד לסרטון הזה. משהו שקשור קצת לאהבה שלי ליוטיוב, ספוילר. תראו איזה חמוד יצא. תתעלמו מהקליקים האלה. אז תראו איזה חמוד יצא, גם עשיתי בראש סאבסקרייב, כדי שכל מי שיראה אותי ברחוב יירשם לערוץ. נשים רכב שאני אוהבת. אני מתה על הרכב הזה, הוא יצא חדש. יש לי את כל הכוכבית בברוקהבן ואת המנעול. אז מי שרוצה שנעשה כמה דברים כיפים. אין לי בעיה, בשמחה אני אעשה איתכם. נשנה את הצבע ללבן, רק אני חושבת שיותר יפה ככה. הייתי בתאילנד והיו טוקטוקים, והם גם היו לבנים ככה עם שחור. מאוד יפה. אנחנו הולכים לעשות עכשיו סרטון למען היוטיוב, למען הפרנסה שלי, סתם. אני עושה סרטון כי אני אוהבת אתכם, וגם כל השורטים שעולים זה כי אני אוהבת אתכם. ורוצה שיהיה לכם כיף ולא משעמם, ואם תשתעממו אז תצפו בי, יהיה לכם מה לעשות. נשים בית שעולה כוכבית, כי למה לא? בחרתי את הבית הזה, נצבע אותו באדום כי זה יוטיוב ואני אוהבת את יוטיוב. יאללה, ניכנס, נעשה לכם סיור בבית, אתם רוצים סיור בבית? זה בית מאוד מאוד יפה. אוקיי, אז יש פה, נעשה לכם עכשיו סיור בבית. אני חזרתי על זה די הרבה פעמים, אבל תתעלמו. יש פה גם בריכה יפה כזאת, מאוד יפה. מה? לא הבנתי. מה זה? מה זה חדר פיג'מות? אבל רגע, איך הגעתי לשם? מהבריכה. בבריכה יש פתח סודי אשכרה. אשכרה יש פה פתח סודי בבריכה. לא ידעתי את זה ואני בשוק. אבל לא יש שם כספת, זה די מוזר, לרוב הפתחים הם של כספת. טוב, נעשה לכם סיור בבית. שהולכים לעשות סיור בבית. חדר כושר, חנייה, שידעו מה כמו היוטיוב שלי. ונעבור לחדר שינה. חדר שינה מאוד מאוד יפה. קומה שנייה, כי אין הרבה חדרים בראשונה. סלון, מטבח ושירותים. טוב, בוא נצא מכאן. וקומה... אוקיי, אז אתם בטח ראיתם, זה הוציא אותי מהמשחק. אז לא נורא, הוציא אותי. קורה. ניכנס שוב וגם נעשה בית של יוטיוב, זה יהיה יותר כיף. הנה אני נכנסת. זה שמר לי את הסקין של היוטיוב. עכשיו אני הולכת לעשות בית של יוטיוב, יהיה הרבה יותר כיף, תאמינו לי. נשתגר לבית. אוקיי, נשתגר לבית. רק רגע. תתעלמו מזה, זה פשוט היה... אוקיי, הנה הבית. עזבתי תוך כדי לא לשעמם אתכם, אבל כן, תתעלמו ממה שקרה פה. אני כותבת את השם של הערוץ שלי כדי שתירשמו, וכל מי שיראה את זה יירשם, וכל מי שיראה את הבית שלי יירשם. טוב, אז כתבתי תירשמו לערוץ להכל, כי זה לא נתן לי לכתוב את השם של הערוץ שזה צריך לחפש, אז לא נורא. לא נורא, כי זה עם ג'ימל וקו תחתון ו13 ומספרים ובלה בלה. תראו, זה כשצובעים את הבית הזה לאדום, אז זה עושה את המנורות אדומות.
וזה, יש פה פליי בטון. יש פה פליי בטון עם השם משתמש שלי. אומייגד, יש פה אשכרה פליי בטון עם השם משתמש שלי. וגם את המוזב, אימא'לה. וזה מסך ירוק. אומייגד, אני בשוק. הם חושבים על כל הפרטים הקטנים, החץ הזה, הוא משנה את הרקע של המסך הירוק. תראו. יפה. מגניב. כן, זה מתאים. עכשיו אנחנו הולכים להציג לכם את עצמי, תרשמו לערוץ. אני יובל, אני עורכת, מנהלת הכי ראשונה בערוץ, מקימת הערוץ, מייסדת הערוץ, לא משנה איך תקראו לזה, מנהלת שנייה, ויש עוד מנהלות. התוכן שלי הולך להיות עם עוד 7 אנשי צוות, שאולי לא יופיעו תמיד ביחד, אבל יהיו לרוב ביחד, וגם לפעמים לבד. השירותים... בית די קטן, אבל אהבתי את זה שלו, הוא כזה קטן אבל הוא חמוד. הוא כזה חמוד. אני לא יודעת איך להסביר את זה. יש לו אווירה מתוקה כזאת. טוב, נצא ממנו. היינו בו מספיק. מה זה? אבל זה לא הגיוני שאין פה כספת, זה באמת די מוזר. אין פה שום פתח סודי. וברוב הפתחים סודיים יש כספת. טוב, לא נלך ברגל, נעשה קיצור דרך, נשים את הרכב האהוב עליי, נשנה לו את הצבע כמובן אדום. הנה, עכשיו הוא יפה. וניסע... אוקיי, אז נעשה קצת שופינג בחנויות, כי נצטרך לעשות היכרות עם כל המקום. אז כן, נעשה קצת שופינג. אז נקנה גלידה וניל. גלידה וניל זה טעים ברמות. אני פחות טיפוס של שוקולד, אבל גם וניל זה טעים. הנה נשלם. זהו, הוא עבר. שלא תגידו שאני רמאית, אני שילמתי. יאללה, נצא מפה. נטייל. יש פה דלתות. איזה מתוק, יש פה דלתות. זה כאילו קיצורי דרך לחנויות. מה זה? אוקיי, זה הבתים, זה לא חנות. עכשיו נלך לצד השני. רגע, לפני זה, יש פה דלת סגולה. זה גיימינג, איזה מגניב. טוב, לא עכשיו. נלך לצד השני, כי יש גם פה חנויות. אני ותיקה בברוקהבן, אבל זה סרטון ראשון. אני רוצה לעשות לכם היכרות עם המקום ככה. זהו, חניתי. יש פה ספרייה, סטארבקס. אומייגד, לא ידעתי שזה סטארבקס. אז עכשיו חשבתי שזה סתם בית קפה, לא ידעתי שזה סטארבקס. כתוב על השלט, סטארבקס קופי. לא ידעתי את זה. נשתה קפה, למרות שאכלתי כבר גלידה, אבל לא נורא. עכשיו נעשה תמונה עם הסאבסקרייב. כולם תירשמו לערוץ, סאבסקרייב. הנה תמונה אחת. נעשה עוד... מה?